אשקלון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש אשקלון, ככה ברשות מזמין הערב, יצחק מירלשווילי, שזיכה אותנו לעוד שיעור באשקלון. במשך פחות מחודשיים, להגיע לכאן כבר בפעם השלישית, והפעם זה יום ה-30 לעילוי נשמתו של משה גואטה בן מרים. רוח השם תנחם בגן עדן, הקדוש ברוך הוא ישים נשמתו בגן עדן עליון, נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש אשקלון, אני רוצה לדבר היום על מעלה, על נקודה שחיפשתי מה, אני יודע שיצחק מאוד אוהב אותי ומאוד אוהב את השיעורים שלי. אנחנו בימים כאלה גשומים, אפרוריים, אפורים גם בנפש לצערי, אפורים גם בנשמה לצערי, אפורים גם בחוץ, בחיצוניות לצערי. הכל אפור, הכל נראה שחור, הכל נראה חשוך מדי. ודווקא בימים האלה הנשמה של החם שלו כבר לא איתנו 30 יום, ואנחנו יודעים ש-12 חודשים יש את הדין הקשה לכל אדם ואדם, דנים את כל האדם ואדם. ככה מביא ראשית חוכמה רבי אליהו דוידש, מביא שהדין של האדם הוא 12 חודש. ויש כאלה שיש, לא ניכנס עכשיו לעניין של הדין של העולם הבא וכו' וכו' וכו'. אבל מה הכי מטיב לאדם הזה, יצחק? אנחנו עשינו פה היום שיעור ב-30. אנחנו מתעסקים עכשיו בזיכוי הרבים. נמצאים פה ברוך השם ככה עשרות ומאות ויצפו בזה עוד אלפים. ואיך אנחנו מטיבים לחם שלך באמת? אני נגעתי בהרבה נושאים בחיים שלי, ודאי לי שעוד לא טיפה בים אפילו. אבל אמרתי, מה הערך הכי עליון שאחרי השיעור הזה שאתה משקיע ואתה מתאמץ ואתה מזיע ואתה שם ממונך, ואתה עושה הכל כדי להביא כל אדם ואדם שבאמת יבוא להתחזק בשיעור תורה. איך אני יכול להיות שותף שלך אמיתי, מלבד לבוא, להטיב לנשמה של חמך? ואז אני פותח רמב״ם בהלכות תשובה פרק ז', וככה מביא הרמב״ם. הועיל ורשות כל אדם נתונה לו, כמו שביארנו. אומר הרמב״ם, כבר ביארנו לפני זה שכל אדם יש לו רשות. אתה עכשיו רוצה לנסוע, אתה תיסע. אתה רוצה לעצור, אתה תעצור. אתה רוצה להמשיך, אתה תמשיך. למה? הרשות נתונה לך. אומר ככה הקדוש ברוך הוא, נתתי לכל אדם רשות אמיר האוף שלי. מה זה רשות? אני רוצה את כולם בני אדם, אני רוצה את כולם בני תורה, אני רוצה את כולם חרדים, אבל חרדים באמת. אני רוצה את כולם חרדים אמיתיים. אני רוצה את כולם אנשי אמונה אמיתיים, אני רוצה את כולם עובדים אותי בשמחה, אני רוצה. אני כותב לכם בתורה מה אני רוצה. קדושים תהיו כי קדוש אני, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אין דבר בתורה שלי שלא כתבתי מה אני חפץ לו, רוצה אותו, אוהב אותו, וגם לא הסרתי מהתורה מה אני בז לו, ומה מכאיב לי, ומה עושה לי רע, ואיפה אני פוגע. יש הרבה אנשים היום שגומרים את ספר דברים כל יום או כל שבת. לפעמים אני מסתכל עליהם ואני אומר להם, צדיק, אתה יודע מה כתוב בספר הזה שאתה כל כך מת עליו וקורא אותו וגומר אותו? שלא תהיה מלא שגומרים את הספר, אבל גומרים את הספר. כאילו, תגמור את הספר דברים, אבל הבנת מה סיימת? כל ספר דברים, כל הספר, הוא ספר תוכחות, עונשים, קללות, מכות, ספר מוסר מטורף. נכון או לא? מי פה קורא ספר דברים? ירים את היד. אשקלון זה עוד של הרב פינטו פה, זה לא... קוראים. קוראים בלי להבין. זה לא טוב, למרות שיש שאומרים שזה טוב, העיקר לקרוא. אבל מי פה באמת דבוקה לספר דברים? ירימו את היד רגע. אתם יכולים להגיד לי משפט אחד שאתם מכירים מספר דברים שאתם מבינים מה זה אומר שם? לא. כאילו אתם קוראים
וקוראים בלבד. אתם יודעים שספר דברים זה סיכום של ארבע הספרים הקודמים, יש חומש. חמישה חומשי תורה. ספר דברים זה סיכום של כל ארבעת הספרים הקודמים. בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, ואז בא ספר דברים. ספר דברים זה סיכום של כל ארבעת הספרים. זה הספר המוסר הכי גדול בעולם. זה ספר שמי שקורא אותו ולא רועד ממנו, הוא בעצם לא מבין מה הוא קורא בו. זה ספר שהקדוש ברוך הוא כותב מה אני שונא, מה אני אוהב, מה המכות על קולון, מה אני כללות, מה... זה ספר שאתה קורא אותו, אתה, רבי יצחק, אתה נבעל. אני לא יודע איך אנשים קוראים אותו ונוסעים בשבת עם סיגריה באוטו, ואייל גולן מנגן שם, אל תלכי לי. אומר הרמב״ם, למה בן אדם יכול לקרוא ספר דברים ולנסוע בשבת? והקדוש ברוך הוא כותב את התורה שלו, שמור את יום השבת. 12 פעם מוזכר שבת בכל תורה, בכל תורה, 12 פעם. אומר הרמב״ם, הועיל ברשות כל אדם נתונה לו, כמו שביארנו, הרשות נתונה. מחר לא תבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, לא הייתה לי בחירה. אני שמתי לך ספר חוקים, אתה החלטת לעבור על החוקים, זה בעיה שלך? אדם יודע, בין יש לו ווייז, בין אין לו ווייז, יש לו שלטים, הוא עבר תיאוריה, עשה טסט, הוא יודע, בכביש המהיר נוסעים 190, 110, כל אחד והכביש שלו והזמן שלו ומה שכתוב לו. עוצר אותך שוטר על 140, אחי, מה אחי, אתה לא יודע את החוקים? אתה שקרן, איך אתה לא יודע? אם אתה לא יודע, רד מהכביש. אתה יודע את החוק, פשוט עברת על החוק. מה אתה נקרא? עבריין. אתה יכול לבוא להגיד, לא ידעתי את החוק? יש לך רישיון. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה היום חי. בעצם אתה מחזיק רישיון חיים. ואם אתה רוצה לצאת לעולם לחיות, להתחתן, להביא ילדים, איך אתה מעז לצאת לחיים בלי ללמוד את תורת החיים? בשביל ללמוד את תורת החיים, רבי יצחק, אני צריך לשבת ללמוד תורה. שם כתוב אורחות חיים. אורחות צדיקים, שם כתוב דרך מוסר, שם כתוב חוכמת חיים, שם כתוב דרך לכתך. אדם שהיום חי בלי תורה, הוא בעצם חי בלי רישיון. הוא חי בלי רישיון לחיים. היום לחתן ילד בלי ללמד אותו את כל ההלכות של הקדושה וטהרה, ואיך להיות חתן טוב, ובעל טוב, ואבא טוב. זה או שהוא למד בבית, זה או שהוא למד בישיבה, או שהוא למד בתלמוד תורה, ותאר לך שבבית לא הייתה לו דוגמה, והוא גם למד בבית ספר חולני, והוא למד בבית ספר ממלכתי, והוא למד בבית ספר שמלמדים שאבא ואבא שווה משפחה, ואם אתה רוצה לעשן עם חברה בגיל 9 בבית ספר, בגיל 10 תעשן בשושו בשירותים. זה ילד שבסופו של דבר גודל שרות, גמור, שחות, לחיים. ואחר כך ילד כזה, אתה רוצה לחתן אותו? אתה מחתן אותו מראש בכישלון? אתה היום מביא ילדה לעולם, במקום להקנות לה תיאוריה עיונית, דוגמה מעשית, להעביר אותה לבית ספר שמלמדים איך מחר להיות אישה, איך להתמודד עם החיים. היום ילדה בגיל 17, שלא חיה תורה, לא נושמת תורה, לא נושמת רוחני, זו ילדה מסוכנת בחיים. כל דבר קטן מפיל אותה. כל דבר קטן משבש אותה. כל דבר קטן, בא לי למות. כל דבר קטן, אני נחסית. כל דבר קטן, אין לי מזל. כל דבר קטן, לא מגיע לי. אם לא הוא, אני מתה. אין לה חיים. כי היא לא עברה את המסכת שהיה צריך ללמוד אותה, וזו תורת חיים, וזו תורתנו הקדושה, תורת ישראלי. אז אחר כך אתה אומר לעצמך, רבי יצחק, אתה שואל, אומר, איך הגענו לזה, ואיך ככה, ולמה ככה, ואיך ככה, ולמה ככה, ואיך ככה, ואיך ככה קרה? קרה, כי אנחנו שכחנו ללמוד את הספר הכי חשוב. שכחנו שיש לנו ביד רישיון מזויף. אומרים רבותינו, אדם שחי חיים בלי תורה, זה כמו נוסע בכביש,
עם כלי נשק הכי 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 אכזרי, וזה רכב, נוסע על 300. רגע לפני פנייה, הוא לא יודע שצריך להעט, לעצור, לפנות. הוא ייכנס במעקה, הוא ישבור את המעקה, הוא ייפול לתהום והוא ימות. אז בכביש אומרים לך, אם אתה לא יודע את החוקים, אתה לא אמור להחזיק רישיון. ואם אתה יודע את החוקים ואתה מחזיק רישיון, ועברת על החוקים, אתה תשלם עליהם ביוקר, בין כנסות, בין נקודות, בין שלילת רישיון. על רכב, כמה אדם נמצא ומוצא ברכב ביום, אמירוש? אבל חיים הוא חי כל רגע. תורה זה בשביל לדעת לא רק איך לחיות, גם איך לישון נכון. גם מה אומרים לפני שנרדמים. ואיך קמים כשקמים. ואם לא קמים, לפחות לאן קמים אחרי שלא קמים כאן. שזה בעצם נושא השיעור של מה שקרה לחם שלך רבי יצחק, נראה לשבילי אהוב שלי. הוא היה פה בשיעור לפני 30 יום. וישב באיזה אזור שהכיסא פה היום פנוי, במקרה האטומי הזה שיושב כאן, ברוך השם, לידך יש כיסא פנוי, וברוך השם שישאר פנוי. במקום הזה בדיוק, אני חושב שאני לא טועה, ישב חמו של רבי יצחק הקדוש. הוא לא חשב שהוא לא יהיה פה אחרי יומיים. אני לא חושב שהוא דמיין שיומיים אחרי הוא לא יהיה פה יותר. אני גם לא חשבתי. אומר הרמב״ם, הועיל ורשות כל אדם נתונה לו כמו שביארנו. השתדל האדם לעשות תשובה ולנעור כפיו מחטאיו כדי שימות והוא בעל תשובה כדי שיזכה לחיי העולם הבא. אומר הרמב״ם, הועיל והבן אדם יודע שיש לו רשות, הועיל והבן אדם יודע שיש לו בחירה, ובחרת בחיים. מה הבחירה הכי נכונה? השתדל האדם, מה זה השתדל? תעשה הכל לעשות תשובה. אני בכלא, תשתדל בכלא לעשות תשובה. אני בתאילנד, תשתדל בתאילנד לעשות תשובה. אין לי תפילין, אני עכשיו סגרו אותי באיזה מקום בלי תפילין, אני בשבי. תשתדל בשבי לעשות תשובה. בכל מקום שאתה נמצא, גם אם אין לך את הכלים, גם אם אין לך את האפשרות, גם אם אין לך סידור ואין לך מניין ואתה לבד באי בודד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני תמיד שם איתך, אני לא רוצה כלום ממך. אני רק רוצה שתפנה אליי ותגיד לי, אבא, אני רוצה לשוב אליך. אבא, אני רוצה להיות נקי מהחטאים שלי. אבא, אני רוצה שכל אבון ואבון שעשיתי, אני רוצה לבקש עליו סליחה. הנה אבא, אני נזכר, עשיתי ככה. אבא, אני מתוודה. עשיתי. אבא, אני מתחרט. איך יכולתי לעשות את זה לך? מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אבא, אני גם אומר לך, עכשיו אפשר לעשות את הבעיות האלה, אני נמצא סגור פה לבד. אבל אם יהיה לי אפשרות, ויבוא לי החטא, אבא, אני נשבע לך, אני יותר לא עושה את החטא הזה. אני מקבל לעתיד לא לעשות. אבא, יותר מזה, אני אומר לך, אבא. בי נשבעתי, אבא. אין, לא שב על זה יותר, לא שב לזה יותר, לא חוזר לזה יותר, לא יעזור, אבא, אתה תנסה אותי, אני מתוודא ואני מתחרט ואני נשבע, אני לא חוזר לזה יותר, ויותר מזה, אבא. אם מחר אני אראה מישהו שעושה את העבירה שעשיתי, אני אתקן אותו. אני אעשה תשובת המשקל. אני אגיד לו, יא חביבי, תקשיב לי, עשיתי את מה שעשית, אתה תשלם על זה בסוף, תפסיק, אל תעשה. אומר הרמב״ם, ובכך שישתדל לעשות תשובה, לנעור כפיו מחטאיו. אדם עכשיו מחזיק בידיים שלו משהו מלוכלך. מה האדם שמחזיק משהו מלוכלך רוצה לעשות מיד? לשטוף ידיים. נכון? עבירה זה מלוכלך, זה לכלוך או לא? אדם עושה עבירה, הוא מרגיש מלוכלך? אם הוא קצת יהודי אחרי עבירה, הוא מרגיש לכלוך? אני לפני כמה ימים דיברתי בטלפון עם איזה אח של עורך הדין, שהוא חבר טוב של מישהו, שהוא... היא עורך הדין של האדם שהוא בשבילי אח, חבר, ידיד ויקר לי. הוא אומר לי, הרב, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא מאוד. אני מת על הקדוש ברוך הוא, יש לי אהבת השם גדולה. אבל אני מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי. אמרתי לו, למה צדיק שלי? הוא חייל בצנחנים, באחד הגדודים הכי בכירים בארץ. הוא אומר, אני כל כך אוהב את השם יתברך, אתה לא יודע כמה, פשוט מרגיש שאני והוא התנתק. הוא אומר, למה? הוא אומר, כי יש לי בעיה שאני נופל בזר על בטלה. אני מרגיש כל כך מלוכלך, אמיר, שאני מרגיש שהקדוש ברוך הוא יותר לא רוצה אותי. ואני 20 דקות לקחתי להסביר לו מה הערך של התשובה. שהיה אחד שרבי עקיבא ראה אותו עם אש מעל ראשו, ואמר, קדוש הוא. אמרו לו, איזה קדוש, זה הולך עם נשים נשואות, גרושות, רווקות, אלמנות. זה לא רואה בעיניים. אמר, לא ייתכן שיש אש השם על ראשו.
בא שאל אותו, מה טוב עשית? אמר לו, הייתה אישה אצלי בבית נשואה, הכי יפה בעולם, אין יותר יפה ממנה. שכל כך רציתי להיות איתה, ובסוף היא אמרה לי, רק תן לי סכום של כסף, אני אשחרר את בעלי מאיזה מקום, אני אבדה אותו, אני אתן לך להיות איתי. ואז הוא ראה וויתר, נתן לה את הסכום של הכסף וויתר להיות איתה. אמר לו, אם אחד כמוך, בשפה שלנו מלוכלך, חולה, משוגע כמוך, ויתר פעם אחת, וכזו אש מעל ראשו, ראוי אתה להיקרא בעל תשובה. זה היה נתן צוציתא. הוא הפך להיות גמרא בשבת, תראו מה כתוב עליו, הפך להיות קודש קודשים, מור עוקבא. היה חברותה של רבי עקיבא. היום בן אדם חוזר בתשובה, מזלזלים בו. היום בן אדם בא מבקש סליחה, מה מבקש סליחה, מי עם חלום, מה עם חלום, מה הוא עשה, מה קרה, נפל. אתם איך נקראים, ישראלים או יהודים? למה לא ישראלים? אנחנו איש ישראל, אבל אנחנו עם יהודי. האם פאיק אבו טארק הוא ישראלי או יהודי? אבל הוא לא יהודי. למה אנחנו נקראים יהודים? כי היה אחד שהודה על החטא שעשה, ועליו נאמר מודה ועוזב ירוחם, היה שמו יהודה, צדקה ממני. אמר יהודה, אני חטאתי, אני בן אדם, אני יש לי יצרים, הרשות נתונה, אני טעיתי, אני לא אומר שאני קדוש, לא אומר שאני צדיק, נפלתי, מבקש סליחה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתה יודע להגיד סליחה על מה שעשית, כל עם ישראל יקרא על שמך, יהודים על שם יהודה. ומפה לומדים את התשובה. אם אדם יודע לקדוש ברוך הוא לבוא ולהגיד לו, אבא, טעיתי, כשלתי, נפלתי, מעדתי, ואתה יודע להגיד לאבא סליחה? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, שווה לי שהעם שלי יקרא על שמך. ועל זה אומר הרמב״ם, יעשה אדם השתדלות לעשות תשובה ולנהור כפיו מחטאיו. אדם עכשיו קצת מתלכלך. מה הוא עושה? כמו שאמר הצדיק פה, חבר של רבי יצחק, שוטף ידיים. ואדם שרוצה להיכנס ליהדות, אישה שרוצה להתגייר, מה השלב האחרון ביהדות שלה לעשות? צריכה לטבול. למה? אחרי שלמדת להיות יהודיה, ואחרי שעברת את כל המבחנים להיות יהודיה, ואחרי שאת קשרה ומבינה ודעת מה זה מטבח כשר וחיים קשרים ולידה וטהרה וכדומה, עכשיו בואי תנקי את עצמך מהטומאה של הגוי שלך. תתאמי, היית מאה, תתארי, עכשיו את יהודיה. אדם רוצה לחזור בתשובה? יתאר. אומרים רבותינו, ואם אין לו מקווה, אומר הרמב״ם, יתאר, ינור כפיו מחטאיו. לא צריך מקווה כדי לחזור בתשובה. צריך 5 דקות לעמוד בצד רבי יצחק ולהגיד, אבא, סלח לי כי אביתי, חטאתי ופשעתי. אני מתוודה שעשתי טעויות שאסור לעשות, טעויות בצוהר. לא יודע איך עשתי את זה, אבא, אני הייתי משוגע. ואבא, לא רק שאני מתוודף עליך, אני מתחרט איך עשיתי את זה. ואחרי שהתחרטת, אומר הקדוש ברוך הוא, פשוט, פשוט, וידוי חרטה, תקבל שאתה יותר לא תעשה את זה, אל תצייר אותי יותר. אבא, אני אשתדל. אבא, אני מבטיח, אני רוצה לו לעשות. לא אומר הרמב״ם, יעשה תשובה. ישתדל אדם. עצם זה שאתה משתדל, עצם זה שאתה רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, שווה לי, שווה לי. שווה לי. בא אליי בחור מסכן, עשה טעות של החיים שלו עם איזה אישה. איך הוא בחר לי, מסכן, בחור, מה זה מתוק? פה אשקלוני. הרב הקדוש ברוך הוא לא ימחל לי, אני יודע. אמרתי לו, לא, אל תגיד את זה. אין עבירה בעולם שאין תשובה עליה. כל רבותינו שמוזכרים בגמרא, הם היו בעלי עבירות הכי גדולות. וכי אתה גרוע ממנשה מלך יהודה, ואת גרועה מרחב הזונה. אתם יודעים למה הגמרא מזכירה את ריש לקיש שהיה שודד ופורץ? למה מזכירה בגנותם שלהם? לא בגנותם. הרי ריש לקיש נפגע מרבי יוחנן. הוא נפגע ממנו. היה גיסו. ואז שהם באו לדון בהלכה על כלי שמקבל טומאה, מה אמר לו? רבי שמעון, ריש לקיש, לגבי הכלי, הסכין, שמקבל תומה, מתי הוא מקבל תומה, זה אתה יודע. אין פה שאלה, זה אתה יודע להגיד לי.
למה? אתה היית עם הרבה סכינים, אתה השחזת ושייבת מלא סכינים, שתבח שמול, אתה יודע מתי הכלי הזה שלם. עכשיו יש פה בחור שיושב כאן, היה בעוד השרון אצלי בשיעור, וגם הזכרתי את הדבר הזה, במקרה ככה. הייתי בעוד השרון בשיעור עכשיו. אז אמרתי לו, אז אמרתי, מה, לא, רבי יוחנן נפגע. רבי אשתקיש נפגע. מה כותב הגרא? חלשה דעתו. הלך הביתה בכה. אמר לו, אתה מזכיר לי את העבירות שלי? אמר רבי יוחנן, אתה לא מתבייש, אתה מערער בי שאני אזכיר לך. הרי מה כתוב בגמרא? כל המזכיר לבעל תשובה עבירותיו, ארור הוא, ואין לו חלק באלוקי ישראל. אתה מזכיר לאדם שחוזר בתשובה שמה הוא היה? ארור, אין יותר, אתה הנחש. ארור נקרא, הנחש, אתה ארור. אתה הנחש. פשוט על רגליים, אתה לא על גחונך בינתיים. עוד מעט תשחל, אתה על רגליים. אמר רבי יוחנן, אתה אומר לי שאני כאילו ארור? הלך. אומר המדרש, למה התכוון שאמר לו אתה מומחה בסכינים? רצה לשבח אותו שמניסיון חיים הוא יודע להתעסק בסכינים. כמו אדם שהתעסק פעם בדבר מסוים, אז הוא יודע לעשות חשבון נכון. האדם שהיה מלווה בריבית, עכשיו אמר לו, מה, אתה בחשבון תעלוף. כאילו, אם הייתה לך כוונה לפגוע בו להזכיר את עברו, כן, זה לא הייתה לו כוונה. אומרת הגמרא, דע לך, שמזכירים לאדם את העבר שלו, זה לאו דווקא להשפיל אותו. זה כדי לתת לאחרים את האפשרות לחזור בתשובה בזכותו. אתה יודע כמה בנות באות אליי? הייתי עם ערבי. חמור מאוד. ערב, לא אחד. חמור כפליים. ולפני שבועיים סיימתי קשר עם נשוי. וואו, משוגעת. כן, והייתי גם חבר של נשוי, שגם הוא נשוי. וואו, את חולנית. נכון שהשם שונא אותי? תראי, זה שאת חולה ואת משוגעת, אין ספק. זה שהקדוש ברוך הוא מת עלייך ורוצה אותך, אני בטוח. באמת? עדיין? תמיד. מה, למרות? ברור. יש לי שאלה, יש לך ילדים? לא. ואם יהיו לך ויעשו טעות וירקו עלייך, יהיה לך כואב? מאוד. ואם בקשו סליחה, תסלחי? ברור, זה הילדים שלי. אמרתי, וזה עוד שאין לך. קחי כל אבא שיש לו פה ילדים, איזה פגיעה שלא יפגיעו בו. רק יבוא הילד, יבקש סליחה מהלב, אבא יסלח לו. השתדל לאדם לעשות תשובה ולנוח כפה מחטאיו. איך מתארים את החטאים? פשוט באים ובקשים סליחה. אבא, סליחה! ובזה אומר, למה יעשה את זה? כדי שימות והוא בעל תשובה. כדי שאם מחר אתה לא קם בבוקר, במיוחד בזמן שלנו, שלא יודעים אם מחר קמים, במיוחד שהיום כל יום אני שומע כמה מקרים של דום לב. אנשים צעירים. רבי יצחק חיים שלי. אנשים צעירים. אנשים בני גילי 30 ו. אנשים בני 40 ו. 50 וקצת. דום לב. התקף לב. מעקפים, בחור, ארבע אמהות בשבוע האחרון. נפטרו מדום לב אמהות לשש, שבע, חמש, ארבע ילדים. זה לא השערה, זה לא המצאה, זה לא נדמה לי, זה לא אמרו לי, זה לא הושפעתי. אתרי חדשות, בתי הבנים שאני הייתי. יושבים ארבעה ילדים קטנים, בני 10, 14, 17 ו-21. אבא בגיל 43, בריא כמו שור. הלך לישון, לא קם. אחד נכנס הביתה, הוריד את הנעליים, שם נעלי בית, כפכפים, מעדה בוחרית. טק, לא, טק, נפל לרצפה, דום לב קיבל. מישהו יודע מה הייתי מחר, אמירוש? מישהו יודע מה מצפה לי? אנשים נוסעים ברכב היום, רבי יצחק נוסעים ברכב. הוא יודע, הוא יגיע ליעד, עזוב שהווייז יגיד לו ארבע דקות ליעד. הרי הוא יגיע ליעד, זה הווייז לא יודע. הווייז יודע אם הגעת ליעד, יגיד לך, הגעת ליעד. אבל עד שלא הגעת, הוא לא מודיע לך שהגעת ליעד, כי הוא לא יודע אם הגעת ליעד. לא בטוח שתגיע ליעד, למרות שיש יעד. אתה יודע אם תגיע ליעד? אתה עולה על טיסה, אתה יודע אם יגיע היעד. אדם נכנס למקלחת אצלנו ליד חדרה, באור עקיבא. נכנס למקלחת לפני כמה שנים. נכנס למקלחת, בן אדם חזר מהעבודה. נכנס למקלחת, החליק במקלחת, נפל עם הראש בשפיץ של הברז. הלך הבן אדם. אמרם אברהם, נהג, מי שישחרר, ישוחררו אותו מהשבי.
יש לו בניינים בחדרה. אקווה, אני יודע איפה זה, באולגה שם. 100 מסעיות, 200 טרקטורים, חומרי בניין, אמרם אברהם. קנה מסעית חדשה שאין אותה בארץ. עלה למסעית לעשות נסיעת מבחן עם הנהג כזה, לראות וזה התלהבות. ירד למסעית, דרך לא נכון על המדרגה, נפל על הראש אחרי יום האמת. ליוו אותו 300-400 כלי עבודה. ליוו אותו הלוויה המונית בחדרה. מישהו יודע מה... אנשים יצאו לעבוד, עלה על מנוף. המנוף קרס, הוא לא חזר הביתה. לא זיהו אותו 3 ימים, אצלנו מחדרה. נפל ביבנה או משהו במנוף. לא מזמן. יש פה מישהו שיכול להגיד לי, אם הוא יודע מחר ש... אנשים עוברים מעבר חצייה היום, רבי יצחק, צריכים תפילת הדרך. הוא לא בטוח שהוא יחזור הביתה. נהגים היום נוסעים בדרך עם רואים טלפון מול הפנים, הוא לא רואה מעבר חצייה. מחליקים, אתה יודע איפה אנחנו חיים? אתה יודע אם נקום מחר בבוקר? אם אנחנו בכלל עוד שנייה יוצאים מפה, איך אנחנו הולכים? חמחה ישב פה לפני חודש על הכיסא הזה. וואלה, היום הוא לא סתם פנוי. פנוי שם הוא ישב. הוא ידע שהוא לא יהיה פה? אומר הרמב״ם, כדי שימות והוא בעל תשובה, כדי שיזכה לחיי העולם הבא. כי אם אתה הולך מכאן ולא הצטערת על מה שעשית כאן, עשית לא עשית, אומר השם, אתה בחרת לעשות. אבל גם התשובה לבקש סליחה זה בידיים שלך. כולם יודעים לבוא להגיד סליחה, אני מצטער, מבשר ודם, שקצת עשה לו פוזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עוד שנייה פוגש אותי. והאם אתה יודע אם השנייה הזאת יכולה להגיע עוד שנייה, אתה לא מבקש סליחה? אתה יודע איך אני אדון אותך? אומר הרמב״ם, אדם עולה לשמיים, וכמו שהיה פה בארץ, הרי מה זה נער דינור? נער דינור זה מקווה של מעלה. נער דינור זה המים האחרונים שאדם טובל, לפני שעובר מגיהנום לגן עדן, יש נער דינור. מה זה נער דינור? לכן, בכוונה שאדם עושה מקווה, טוב שיגיד, כשם שאני טובל במקווה של מטה, כך יטבלו אותי במקווה של מעלה, בנער דינור. ושמכוון את זה לעשות מקווה של מטה כמו מקווה של מעלה, אזי אומרים, נחשב לו שטבל גם במקווה של העליונים. חס ושלום, אדם עוזב את העולם בלי תשובה, רבי יצחק? עוזב את העולם, למה יש לנו קריאת שמע על המיטה לפני שנרדמים? למקרה שלא נתעורר בבוקר. למקרה שעשינו קריאת שמע, נרדמנו ואנחנו תוך שנייה פוגשים את המלך. מה נגיד למלך? הייתם בשיעור של רונן שאולו באשקלון, שארגן יצחק מירלשווילי. אמר לכם, תעשו תשובה כי יכול להיות שעוד שנייה לא תהיו כאן. למה לא עשיתם תשובה? ביקשת סליחה מחבר שלך, ביקשת סליחה מאשתך, אשריך. אני גאה בך שאתה יודע לבקש סליחה. ממני למה לוקשת סליחה? למה באת לבית משפט, אמרת לשופט, סליחה, השופט? אשריך, ביקשת סליחה, זה גדולה לבקש סליחה. מחילה זה דבר גדול, אבל למה לא ביקשת ממני מחילה? אני יותר חשוב מבשר ודם. יהיה מורה שמיים עליך כמורה בשר ודם. למה לא לך מורה ממני? אומר הרמב״ם, אם יש אדם אם יש משהו בעולם שאדם מצטער אחרי 120, שלא חזר בתשובה שהיה בכדור הזה. על הכל הקדוש ברוך הוא יביא אותו, על הכל הקדוש ברוך הוא ידון אותו, אבל על דבר אחד יצטער האדם יותר, שלא עשיתי תשובה שהייתי כאן. לא, לא, לא השכלתי. כמה זה חשוב. כמה זה חשוב. אתה תעלה לשמיים, אתה הולך לפגוש את המלך. אתם יודעים מה הרמב״ם אומר? שכל מה שעשת בכדור הזה ולא הצטערת עליו מול הקדוש ברוך הוא, והיית מתבייש בעבירה שלך מטה, בין בינך לבין עצמך, בין מול המראה, בין מול אדם, מול כולם יביישו אותך בדין של מעלה. עשת עכשיו עבירה בשושו? בשושו עבירה. לך תבקש עליה סליחה מיד. גם תתנקה, גם תתאר וגם לא תתבזה עליה. כי אם לא הצטערת עליה, עתיד לבוא הקדוש ברוך הוא, את העבירה הזו יראה בפני כולם. כי כשם שעשה העבירה בסתר, נפרעים ממנו בגלוי. אומר העני יעקב, אני ראיתי אנשים שעשו עבירה בסתר אמיר, ולא נפרעים ממנו בגלוי. אמרו, לא, לא, לא הבנת נכון. כשם שעשה עבירה בסתר, כך נפרעים ממנו בגלוי, לאו דווקא בעולם הזה. הוא יכול בעולם הזה לעשות בסתר. אבל בעולם הבא, מראים את זה בגלוי לעיני כולם. מביאים את אבא, דודה, אחים, כל מי שמכיר, כל מי שבש. בואו, בואו תראו, אמרתם זה צדיק? בואו תראו מה הצדיק עשה.
אני אפרע ממנו, פה זכרת, פה התבייש יום יומיים, מתלה את עצמו, זה כלום, למעלה יש צער פי אלף ממה שיש למטה. איזה פדיחה לבן אדם שעשה פה טעות, ולא אמר מהקדוש באבא סליחה. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, הצלתי אותו בעולם הזה, הוא רצה לברוח, להינצל, שלא יתפסו אותו, שלא יראו אותו. וואלה, ברוך השם, הוא ברח לאיזה מקום, שם את עצמו שם, ברח. אבל הוא לא בורח ממני. שיתנצל אצלי, שיבקש ממני סליחה. כי גדולים בעלי תשובה, מצדיקים גמורים. מי זה בעלי תשובה? זה אדם שעשה, שטעם, והפסיק. ומי זה בעל תשובה שמבקש סליחה, הוא עושה תשובה מול הקדוש ברוך הוא. לכן, בהלכות תשובה פרק זין ב' אומר, לעולם ירא אדם את עצמו, כאילו הוא נוטה למות. אתה רוצה לחיות חיים טובים? יש כאלה אומרים לך, אל תחשוב על המוות, זה לא בריא. לא נכון. רמב"ם אומר, זה בריא. תחשוב שמחר אני יכול לקום, שעוד שנייה אני לא אגיע. למה זה בריא? כי אתה תעשה תשובה כל רגע. ואם תעשה תשובה כל רגע, לא תתבייש, תגיע למעלה. תגיע צדיק גמור. כי אפילו רשע, וכל ימי חייו חטא, ורגע אחד עשה תשובה, עליו נאמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. גמרא, עבודה זרה, מביאה הגמרא, שהיה את מי? טוב, בסדר, אני אלך איתכם שנייה אחת למשהו אחר. רבי אלעזר בן דורדיה. מה היה כל החיים? צדיק? מה אמרה בת קול? רבי אלעזר בן דורדיה, אינך מזומן לעולם הבא. בואי נה, זה המשוגע הכי גדול. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, זה היה משוגע. עד לפני שעה. לפני שעה אמר בורא עולם, excuse me. I'm sorry, God. I need you. I miss you. Help. אמר הקדוש ברוך הוא, come to me, my rabbi. צריך להעביר שירים באנגלית קצת, לא? זה רמה שאני יודע בלבד, כן, לא יודע יותר מזה הרבה, כן? רק מה, אנחנו לא מאמינים בכוח התשובה, זה הבעיה. אנחנו לא מאמינים שלתשובה יש כוח. למחילה יש כוח. לסליחה יש כוח. עד כדי כך, שאנשים שהיו מלווים, סוחרים, בועלים, הולכים, עושים, סייפים, קטלניים, זנות, עריות, מה לא? הם הכי גדולים בתורה. אברהם אבינו בן של תרח. תרח שונא השם. יצא אברהם. משה רבנו. הוא לא גדל אצל אמרם. בוא. הוא גדל אצל בנט. אצל פרו. מי גידל אותו? אביגדור ובנט. ומנסור אבס ביהו. מי זה ריש לקיש? ראש השודדים, פורץ לבתים. עושה עקיצות, מקבל מידע. עושה ניקיונות. פורץ צ'קים. מלווה בריבית. יש לו צ'נג'. רחב, אשתו של מי? אמרנו עכשיו, יהושע בן נון. מי זה יהושע בן נון? הסגן? הסגן, המדרש, רבי, אביר מתוק מדבש, רבי דניאל פריש אומר, משה רבנו היה יושב אצלו בשיעורי תורה, שומע אותו מדבר סודות שמשה שכח, או לא ידע. וזה עם מי התחתן? עם אישה שמגיל 10 עד גיל 50 עבדה בזנות. הלכה, התגיירה, טבלה, יצא, בא יהושע, לקחה, התחתן איתה, יצאו מהם 7 נביאים ונביאות. ירמיהו נביא יוצא ממנה, דבורה נביא יוצאת מהם. כל גדולי אומת ישראל, כל גדולי אומה גדולים, הם בעלי תשובה.
הם גדלו בבתים אנטי דתיים, אנטי חרדים, אנטי יהודים. יצאו הכי גדולים. למה? כי כוח התשובה הוא כוח שאין כדוגמתו בכל העולמות. עולם התשובה, עולם הגבוה ביותר. נברא לפני העולם הזה. ולכן אם אנחנו יודעים מה הכוח של התשובה, תשובה יכולה לתאר אפילו את הידיים הכי מגועלות בדם ומלוכלכות. רק תחזור בתשובה, אומר השם. רק תגיד אבא סליחה. אבא, סקיוז מי. אבל מהלב. ושמא ימות בשעתו ונמצא עומד בחטאיו. אוי אוי אוי, לפיכך ישוב מחטאיו מיד. ולא יאמר כשיסכין אשוב. שמא ימות קודם שיסכין. מה אתה יודע אם תגיע להיות מחר זקן, יא משוגע? איך לא, יבוא יום גם אני אשוב. מי אמר שיבוא היום, שוגע? מי אמר שיבוא היום? הוא ששלמה אומר בחוכמתו בכל עת, בספר קהלת את חטא. בכל עת יהיו בגדיך. למה לבנים? מי ידע את התשובה? רבי יצחק, אתה עם גדים שחורים עכשיו, מה? אתה לא חוזר בתשובה, אני מה? מעשים טובים. או, ששלמה אומר בקהלת, בכל עת, יהיו בגדיך לבנים. מה הכוונה? יש לי שאלה, קלה בדרך כלל, באיזה צבע נכנסת לחופה? מי אמר לבן? איפה זה כתוב? שאלתי את זה באיזה שיעור, אז מי שאמר לי, מה? בשמלה לבנה. אמרתי לו, מה נהיית לי, איך קוראים לו, אז עמד? לא, רבנו, מה, אתה רואה, כל חתונה, אישה עם שמלה לבנה, מירוש, מה? אמרתי לו, נכון? יש כאלה שמחליפות אחרי שנייה לבש, אבל לא, יש כאלה, להלכה. אם לא, היא חייבת מיטה. חייבת שלושה שמלות. שלוש, לא אחת. שלוש שמלות. לא, היא צריכה את הראשונה, את השנייה לריקודים, ואת השלישית, לא משנה. בקיצור, למה אישה צריכה להיכנס לחופה בשמלה לבנה? מי יודע להגיד לי? אה? קלה חדשה? למה? מה, מה? ואם איתו שבע שנים? לראות תורה. הלאה, אתם תביאים אם הייתם רבנים העולם חרב. טוב שלא חידושים, כן לא כתבו אף אחד ממה שאמרתם. אני רוצה תשובה מהאנשים. למה אישה צריכה להיכנס לחופה בשמלה לבנה? אין, רבי יצחק, אני מת. השורים שלך זה... פה אין. שמה, שמה? שמה, איזה חידושים יש פה. רבי נחמן לא חשב על זה. נשים, לאן אתה הולך? בוא הנה, בוא, שב פה, בוא, אל תלך ממני, בוא. אה, אתה רוצה לשתות, בסדר, אני מוכר לך. העם לא מחזיר את גולן, אתה מכיר את הסטיקר הזה? לא מחזירים את גולן. איזה מתוק אתה. קלקה, אז רגע, איפה היינו לפני שהוא קם לשתות מים? בגדים לבנים. אז אני שאלתי את הנשים, נשים. אלה מבסוטיות. בכל עת יהיו בגדיך לבנים. רבי גולן הצדיק כבר נתן את התשובה שלו. מה אתם אומרות? למה אישה ביום חופתה בשמלה לבנה? זו השאלה ששאלתי. נזכרתי גולן. יפה מאוד. כלה וחתן נמחלים חטאיהם ביום שמחת ליבם, ביום חופתם, מתפוקקים כל העבירות. אז למה החתן לא צריך לשים גם, נגיד, לבן? למה דווקא הכלה בשמלה לבנה? כי מי שמנקה אותו מעבירות מהיום זאתי. מי שמהיום יכולה להציל אותו מיצר הרע, ולהציל אותו מעבירות, ולהציל אותו מכל הרע שהוא יכול ליפול בלעדיה, זאתי הלבושה בלבן, שהיא מלבינה אותו, היא מתארת אותו, היא מתארת בשבילו, והיא גם שומרת עליו את האור, כי בחוכמה בנתה ביתה. אהבת רבי גולן? היה שווה לרדת למטה עוד פעם, יאללה. לכן אומרת התורה, האדם צריך בכל עת להיות טהור במעשיו, טהור במידותיו, טהור במראות עיניו, טהור בדיבוריו, טהור בשמיעת
אוזנו, טהור בכל איבר ואיברו, טהור בכל דרך ודרך שהולך בה. כי את אשר יעשה טוב ויקיים מצוות השם, טוב לו, טוב לקרוביו וטוב לאלוקיו. אדם חייב לדעת אחרי השיעור הזה. פה ב-30 יום, לעילוי נשמת, האבא, החם, משה גואטה בן מרים, שהוא יצא מהעולם הזה אחרי שיעור תורה. לכן יש גמרא בשבת, שכל מי שיוצא מהעולם הזה מתוך מצווה, יש לו חלק בעולם הבא, שמעשיו האחרונים קובעים מהראשונים. כי כתוב בקהלת, טוב אחרי דבר, מראשיתו. טוב סוף, מההתחלה. טוב יציאה, מהכניסה. כי אתה יכול להיכנס לקזינו עם 100,000 דולר, להיות באמצע מורווח 300,000 דולר, ולצאת מהקזינו בלי בית. אתה יכול להיכנס לבר, לדיסקוטק, עם חבר מלא בכסף, נשוי. אה? שותה מהתענוג, סט לחרפה, הלאה, או פה, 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 והיא טום, טום, פגרת לגמרי, דן, דן. אז בזמני זה היה כוס וודקה רדבול עם קש, והוא כזה משחק אותה גבר, דן, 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 דן. ועובר שעה, שעתיים, והיא כבר לא מכירה איך קוראים לה. והיא רואה את עצמה במראה ואומרת, יואי, איזה יפה את. ועובר עוד שעה, שעתיים, בסוף בבוקר הוא קם, הטרדה מינית ואונס קבוצתי. אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא, ואם יצאת טוב, לא משנה איך נכנסת. העיקר שנצא טוב. מי יודע מתי נצא? תראה רמב"ם הלכות תשובה, פרק ז', למדנו סעיף א' וב' רק היום. ויש פה ברוך השם לפחות 10 סעיפים שפה אני הבאתי, אבל היה לי כל כך כיף בשיעור הזה, שכל כך, רבי יצחק כל כך אוהב את התורה, כל כך אוהב את החם שלו, שהוא עשה בשבילו את השיעור הזה היום, בשביל באמת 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 להטיב עם הנשמה של חמו. ומה יותר מטיב עם הנשמה של האדם, שהיום דווקא דיברנו על יום המיטה. מה דיברנו היום? בוא שנייה אחת נחזור, נסכם את השיעור. דיברנו שאדם צריך לעשות תשובה כדי שימות בעל תשובה. וכדי שאחרי המיטה יש את החיים האמיתיים, שזה חיי העולם הבא. ואדם צריך לראות עצמו כל יום כאילו נוטה למות בכל שנייה. למה? שמא ימות בשעתו, שנמצא, עומד, בחטאיו. עוד שנייה אני אמות, לפחות אני, על החטאים שלי ביקשתי סליחה, נקי, ניקיתי את הידיים שלי, אני ניקיתי בתשובה שלי. ולפיכך ישוב מיד מחטאיו, ולא יאמר כשיסכין אשוב, שמא ימות קודם שיסכין. מה, כולם מתו זקנים? כמה מתו צעירים? כמה מתו צעירות? כמה בחורים צעירים הלכו? כמה נערים? כמה נערות? כמה אמהות צעירות הלכו? מי אמר מתי תלכי? לפחות תלכי נקייה. והוא ששלמה אומר בחוכמתו, ככה נסיים את השיעור, שבכל עת יהיו בגדיך לבנים. בכל זמן תהיה טהור. בכל זמן תעשה מצווה טובה. תעשה עוד מצווה, עוד מעשה טוב. עוד שיעור תורה. איך אמר המגיד ישרים, המלאך למרן הבית יוסף, אמר לו, מי ייתן וכל אדם אשר מתעסק בעולם הזה, יש לו עסק בעולם הזה, ימות מתוך עסק התורה והמצווה לחיי העולם הבא. הלוואי ונמות מפה מתוך מצווה שעשינו. שמה שהזכרו לנו בפעם האחרונה היה בשיעור תורה. ארגן שיעור תורה. עשה חסד עם המשפחה. חיתן ילדה יתומה. אחרי 120 רבי יצחק, אתה יודע מה נזכור פה? רק את המצוות שהוא עשה. במיוחד את האחרונות. כי האחרונות משקרות ראשונות. לפני 40 שנה מה עשית? לא בטוח שיזכרו. השם זוכר. מה בדרך כלל זוכרים? את המעשים האחרונים. ואם היו טובים, משם הלכת לחיים טובים. לחיי העולם הבא. כמה השיעור הזה היה חשוב. כמה השיעור הזה היה חשוב, כי יכול פה באדם לעמוד, לצלם, יכול פה באדם לשבת, להגיד, נו, יאללה, עוד שיעור, וזה, יאללה, מדפדף את זה. מי שמדפדף את השיעור הזה, מדפדף את החיים שלו לריק.
מי שאחרי השיעור הזה לא עושה תשובה על הפה שלו הסרוח. מי שאחרי השיעור הזה לא עושה תשובה על הדמיונות שהוא מדמיין על אנשים. מי שאחרי השיעור הזה לא סותם את הפה שלו בלהמציא המצאות על אחרים. מי שאחרי השיעור הזה לא סותם את הפה שלו מלכלך על אנשים אחרים. כפוי טובה כלפי מי שנותן לו ועוזר לו. מי שאחרי השיעור הזה יושב פה, כולל אני, כל אחד ואחד שפה, בין עומד, בין יושב, כל אחד ואחד שנמצא כאן. אם לא נבין שאבינו חטאנו, פשענו וזה זמן לבקש סליחה, לא צריך את יום כיפור. כי יכול אומרת הגמרא בשנה, לא כל אחד מגיע ליום הכיפורים. לא כל אחד מגיע לעשרת ימי תשובה. ועשרת ימי תשובה נועדו למי שנמצא בהם. עכשיו תעשה תשובה. אבל הם נועדו לכל אדם בכל יום בשנה שיעשה תשובה. ולכן מי שחי חיים תורניים חרדיים, עשרת ימי תשובה זה עוד יום מחיים שלמים. לרחוקים יש עשרת ימי תשובה. קרובים לא צריכים את עשרת ימי תשובה. הוא כל יום חי בתשובה. מה זה תשובה? אבא, אולי פגעתי בו. אבא, סליחה, אני מבקש ממנו סליחה. לא, לא אמרת כלום, סליחה. אבא, סליחה, זה הבן שלך, איך פגעתי בו. אין מה לעשות. אני אומר את זה קבל עם ועדע פה. אם מישהו נפגע ממני אי פעם ממשהו שאמרתי, אני מבקש סליחה. אני מתנצל. אף פעם לא התכוונתי לפגוע באף אחד. אף פעם לא התכוונתי לפגוע במישהו. יכול להיות שמעריתך, מהשיעור, אולי אנשים נפגעו ממה שאמרתי, אולי הבינו לא נכון את מה שאמרתי. השם עדי, אין בן אדם שיותר נלחם ממני על התורה, לפחות ממה שאני מכיר, ממה שהרב שלי בא וגאה בי ואומר לי שאני אוהב את אהבת השם שיש לך, שאתה נלחם על התורה. אני באמת אשתדל ללחם עליה. אני מישהו מדבר על חרדים, אני הראשון שתוקף אותו ולא רואה אותו ממטר, ומעלה אותו על שיפוד חם ועוד שיפוד קפקזי. אני לא נותן שידברו על הציבור שממנו אני בא. אבל כן, אני לא חוזר בי מדבר אחד. אני לא מקבל שהציבור הזה שממנו אני בא יחלל שם שמיים. יירק על חיילים, יקרא לבחורה לא צנועה שיקצה, שילכלך על כל אלים אחרים, שיתנהג במקום בן אדם כמו קוף שיורד על אחרים, שצוחק על אחרים, שמתבדח על אחרים, שמזלזל בבעלי תשובה. אני לעולם לא אתנצל על זה, אני לא חוזר בי על זה. אני לא מקבל את זה. אבל יש אנשים רשעים, ארורים, שלוקחים שעה וחצי שיעור, ולוקחים שתי דקות ועשרים וחותכים את מה שהם רוצים לחתוך כדי להפיל אותך כי הם מקנים בך. רשעים ארורים, אין להם מכילה. אי אפשר למחול לאנשים כאלה, אפילו רמב״ם אומר שאי אפשר למחול לאנשים כאלה. ומי שאוכל את זה, שיוכל את זה. מי שמכיר אותי יודע שאני מנסה בכל כוחי, בלי להתבייש, בלי לחשוב שזה מילה גסה או מרחיקה. אני אומר את זה בריש גלי. יש כאלה שאומרים, אני באתי לקרב. אני לא בא לקרב. אני בא להחזיר בתשובה. אני בא לחזור בתשובה. אני אומר את זה מתוך גאווה, כי יש דבר שרק את זה השם רוצה. ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, הרוצה בתשובה. קוראים את זה כל יום בתפילת 18. הוא לא רוצה שרק נתקרב. להתקרב זה טוב, אבל צריך להתקרב עד שחוזרים בתשובה, עד שנהיים בעלי תשובה. למדנו את זה היום. אז באמת אם מישהו הבין אותי לא נכון, מישהו ראה סרטון שנראה אפילו אנטישמי, כי אני בא מעולם הזה, אני לומד בכולל. אני יש לי כולל שנים למד שם מברכים. אני בעצמי נוהג איתם במנהג של דרך ארץ קדמה לתורה, להיות בן אדם, לקדש שם שמיים. יש לך כיפה על הראש. אז לקחת אותי ולעשות אותי שאמרתי דברים מסוימים ולהוציא מהקשרם, זה רישות שאין כדוגמתה, והתשלום שהם ישלמו משמיים, אני לא מקנה בהם. אני רק אומר לכם דבר אחד. אם אתם רוצים להיות חרדים אמיתיים או להיות עם כיפה על הראש, לפני שאתה שם כיפה, תהיה בן אדם. אני לא חוזר בי. כי אם יש לך כיפה ואתה לא בן אדם, אתה מקלל, אתה מבזה, אתה משפיל, אתה דורס, אתה מזלזל באחרים, אתה צוחק על אחרים. היום בן אדם מתקשר אליי בוכה. כמה טלפונים טובים קיבלתי ואנשים אמרו לי, תודה רבה על השיעור הזה. הלוואי כל אחד ישמע את השיעור הזה. סוף סוף מישהו מבפנים אמר את האמת. להיות חרדי זה הדבר, הגאווה הכי גדולה בעולם. אבל בתנאי שהוא חרדי באמת. והסברתי שחרדי באמת בשיעור המלא, זה אחד שאוהב את השם, אוהב את המצוות, אוהב את עם ישראל, ואוהב לעשות טוב לאחרים, ולא מזלזל בהם ומקנית אותם. ומשפיל אותם ודורס אותם ומלבין פניהם על שניסו לדרוש איזו דרשה וקצת היה נראה שהוא דורש קבלה. אז לקרוא לו משוגע?
אני נמצא מבפנים. רב העיר אצלנו, נלחמו בו. להפיל אותו. המציאו עליו המצאות, ואני מטורף על הרב, של, הרב שלנו. אני מכור לרב שלנו, אני מבוטל לרב ישראל ביטון. במיוחד בימים האלה של 8 שנים, שאני מתעסק בזיכוי רבים. אולי לפני זה שחזרתי בתשובה, גם אני הייתי לא... גם היום אני כל יום חוזר בתשובה. אבל כשראיתי מה עושים לרב ישראל, מי עושה? אנשים עם כיפה וזקן שחור לבן. בועז ביטון אצלנו בחדרה, בן אדם, רבי יצחק. אין אחד שהוא סירב לעזור לו. הבן של אמרה דאטרה, האבא של הרב ישראל, שהרב ישראל אמרו, רב העיר. איזה משפטים אומרים על רבי בועז הצדיק? צדיק, השם עדי, יל מתוק מדבש. איזה מילים שמעתי עליו, איזה המצאות, איזה סיפורים, איזה הכפשות, על מה? על דבר שנקרא מפלגה. מה זה מפלגה? מלשון פילוג. קראו אותו, ביזו אותו, מה לא עשו לו? מי עשה לו את זה? שחור לבן. אנשים שיושבים בכולל בבוקר. זה לא בושה? אנשים אומרים לי, איך אמרת שבשואה היו חרדים? ברור, מה? לא אמרתי רק חרדים. אמרתי בשואה היו 30-40% חרדים. ולא אני אמרתי, גדולי עולם בתורה אמרו. גדולי עולם אמרו. שלמה הייתה שואה? כי לא היה כבוד אחד לשני. כי בבתי כנסת דיברו, זלזלו. לא אני אמרתי. אז בגלל שאני אמרתי ומחפשים אותי ורוצים לגמור אותי, ומחפשים להפיל אותי בכל דרך. איזה שמועות לא שמעתי. אבא שלי לפני שנה נכנס לאיזה מקולת, אמרו לו, משתתף בצערך, מה קרה? איך רונה נפטר? אבא שלי בן אדם חזק, כמעט קיבל דום לב. איזה שמועה לא שמעתי על עצמי כבר. איזה... מה לא אמרו עליי, אמיר? אני כבר שמעתי על עצמי הכל. מה אני פעמים בביתה, לילדים, לאיש... אני בא, תגידו, היום שמעתי עוד משהו. אתם חייבים לשמוע מה שמעתי עליי. לא ידעתי שאני כזה או ש... מה לא שמעתי, השתבח שמו לעד. ואני אומר, אני אומר, בסדר. אני לא חוזר בי מהדברים שאמרתי. אני חוזר בי בדבר אחד, שאם מישהו הבין לא נכון, או שהיה נשמע משתלח על ציב... חס ושלום. רבותיי חרדים, ילדיי חרדים, אני לומד בכולל, אני, יש לי אברכים, אני לומד חברות אותי עם בחורי ישיבה וכוללים, אני נלחם בכל מערכת בחירות ולפניה, לתמוך בחברי כנסת חרדים או מפלגות חרדיות. אני נלחם לשלוח את הילדים לתלמודי תורה, לישיבות, לבתי כנסת, ולא לבתי בושת, שזה כל מקום היום אחר לצערי כמעט. אז לבוא, לקחת סרט, דבר כזה ולפרק אותי, בסדר, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא מדי כנגד ינהג איתם. אנשים כעסו ש... יש איזה אדמור בארץ, שאמר שאסון מירון היה בעקבות שאנחנו בציבור החרדי כל הזמן עושים אחד את השני דוחפים. כך הוא אמר, אדמור אחד, אנחנו דוחפים אחד את השני. אנחנו דוחפים אחד את השני, לכן שם הגענו למצב שדחפנו אחד את השני ודרכנו אחד את השני. הוא אומר, אנחנו עושים את זה בפועל גם. אז שאני אמרתי מה זה אסון מירון הזה, אז עשו אותי אנטישמי. כאילו יותר גרוע מליברמן, חס שלום, כאילו אתה, זה בושה וחרפה, ציבור שאתה מגן עליהם, ציבור שאתה בא מהם, ציבור שאתה אוהב אותם, ציבור שאתה נאמן לו. ציבור שאתה נותן לו את החיים שלך, ציבור שאתה גאשת ממנו. אתה פשוט רוצה לחזק אנשים שבאים אומרים לי, ראית איך הוא התנהג? ראית איך תפסו אותו? ראית מה אמרו לו? ראית מה עושה? ראית החייל? תלו בובה של חייל? אז באתי ואמרתי שאני לא מקבל התנהגות כזאת ואני לא חוזר בי. חרדי שעושה מעשים לא כדרך ארץ ולא ערכיים ולא מוסריים, הוא לא חרדי. פשוט. מה זה חרדי? חרד דבר השם. השם מרשה שתבזה? השם מרשה שתעשה דברים, תדרך על אחרים? השם מרשה שתלכלך אחד על השני? השם בז לאחד כמוך. השם מרשה שתהיה גאוותן? יוסף איבד 10 שנים מהחיים שלו. על שהיה לו שררה לאחים. היה צריך להיות 5 בן 4 שחיו 120 שנה. לא זכה לחיות 120, הורידו לו 10 ל-110. למה? קצת גאווה. אז אתה בא וקצת רוצה להעיר את הזה, להראות את הפנים האמיתיות. שלהיות חרדי זה זכות גדולה, רק שנהיה כאלה. אז הם מנסים לרמוס אותך, וזה בסדר, מקבל את זה באהבה, והם יקבלו בקרוב, גם מהשם באהבה גדולה, את מה שיקבלו, אני מאמין. אבל אני שוב חוזר בי, אם מישהו הבין לא נכון, שמע את זה באוזן לא נכונה, אני באמת מתנצל. ואם מישהו מכיר אותי, למי שמכיר אותי, את הלב שלי, את הרונן האמיתי שבי, אני אוהב כל יהודי ויהודי. בין חוטא הכי גדול, בין עבריין הכי גדול, לבין שוטר סמוי ושוטר בכיר ובין צדיק ענק.
אני סוגד לחרדים וצדיקים. אני תופס מאברכים ולומדי ישיבה. אבל בתנאי אחד, שילמדו לשמה, שיעשו קידוש השם, שיכבדו בני אדם. אתה שומע? ישיבות שרבים אחד עם השני, מרביצים לרב. היום קראתי כתבה, רב משוטט בדם. הרביצו לו מכות רצח. מי? מי ישיבה אחרת או מתי ישיבה? לא, לא אפילו נכנסתי לתוך זה. התחרו לא. על הקופה. התחרו על הקופה. אתה מבין? עכשיו אנשים רחוקים רואים את זה, אומרים לך, מה אומרים לך? זה תורה? זו דת? מי צריך אותה? אני לא מתנהג ככה. חילול השם. אז אתה בא, מדבר על זה בשיעור, ואז לוקחים 2:20 מרושעים, שהוציאו אותך אנטישמי, מוזיקה ותמונות כאלה. אני נבלתי. אבל בסדר, השתבח שמו לעד. הקדוש ברוך הוא עם חשמה מעל האדמה הזו במהרה. אמן. קהל קדוש, אשקלון, קווה שהתחזקנו. קווה שלמדנו מכאן את ערך התשובה. בסך הכל, שתי סעיפים. א' וב' בהלכות תשובה פרק ז' לרמב״ם הקדוש. והלוואי, וניקח את השיעור הזה באמת לחיים. הלוואי ולא נחכה להזקין כדי לשוב. והלוואי ויהיו בגדינו לבנים בכל עת. שנהיה טהורים במידות, במצוות ובמעשים טובים. קהל קדוש, אני מקווה שהתחזקנו קצת. התחזקנו קצת? נשים עם השמלה, השמלה הלבנה, התחזקנו? גברים, התחזקנו קצת? רבי יצחק, קודם כל השתבח שמו לעד ברובע מדרת מלך. השתבח שמו לעד, אשקלון, כמו תמיד, בימים קשומים, בימים כאלה אפורים, למרות שדחינו את השעה, אני מבטיח לך שמי שהיה צריך להיות פה היום נמצא, והאנשים הכי טובים נמצאים כאן, שכל השיעור הזה נשמע את החם שלך, ואני אומר לך שאנשים גם כאן וגם בבית התחזקו והשתנו וישנו, כי אני שלמדתי את השיעור הזה היום, אני קיבלתי לעצמי גם לעשות תשובה ולהשתנות. וגם להגיד לקדוש ברוך הוא יותר סליחה על דברים שעשיתי, ועדיין מדי פעם נופל, אומר ועושה. אז השיעור הזה הוא באמת לכולנו, לאנשים שעדיין חיים. כדי שבשינוי שאנחנו נעשה פה היום, נתיב למתים, במיוחד לנפטר שלפני 30 שנה עלתה נשמתו השמיימה. חמו והאבא ש... 30 יום, מה אמרתי? 30, טוב. לפעמים אני אומר, בלי חוונה, זה משהו בשיעור, אומר לי, תראה, תראה, הוא לא יודע מה אומר. אתה באש של מה שאתה אומר, אתה לא, לפעמים אתה טועה, אבל בסדר, גם הם, השם, תן להם לחייך. שכל השיעור הזה היה נשמת משה גואטה בן מרים. נשמתו תהיה גן עדן, אמן. קהל קדוש, למי שרוצה להזמין שיעורי תורה לאשקלון, כמו שעושה פה רבי יצחק הקדוש, ועושים פה עוד אנשים כמו אמיר שלום, ועוד אנשים שיושבים כאן ומזמינים שיעורי תורה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לאשקלון, לכל מקום בעולם, בכל נושא שהוא יבחר, או כמו שהיום בחרתי אני בחירה חופשית, היה לי רשות, אז בחרתי בזה. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033, אני אחזור 052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי יהיה פה שיעור הבא באשקלון או בסביבה, במושבים ליד, ברכיה, עוצם וכדומה, אלה שמעודכנים תמיד באזור אשקלון והסביבה, או בבית שרוצים להיות מעודכנים תמיד איפה השיעור בעיר שלכם, ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר למספר 050-63-222. 6-3, צרפו אותי, שם ועיר. אפילו אם בא לכם להגיע לעיר שאתם לא גרים בה, וזה קרוב אליכם, תרשמו את העיר, כמה ערים אפילו. שנהיה בעיר הזאת, קבלו עדכון 050-63-222. 6-3, צרפו אותי, שם ועיר. קהל קדוש, עוד דבר אחד. יש פה ספר, האמא והבן, למי שפעם אחרונה לא הספיק לקנות, ולא הספיק לקחת את הספר, יכול לרכוש את הספר מאילן הצלם, פה בעזרת השם יכול לרכוש את הספר ביציאה. אשקלון, אמיר שלום אהוב שלי, תודה על מי שאתה בשבילי, אני אוהב אותך אהבה גדולה, תודה שהיית. רבי יצחק מירלשווילי, תודה, אני אוהב אותך אהבה גדולה. השתבח שמו לעד, קהל קדוש, ברוב הדרת מלך, כמה כיף לראות נשים וגברים, באים לשיעורי תורה, במיוחד לשיעור שיטיב איתנו ועם הנשמות של קרובנו. והנושא העיקר הזה, לחזור בתשובה, לעשות תשובה, כמה שיותר מהר, כבר עכשיו, כי אפשר לדעת מה יהיה עוד שנייה. קהל קדוש, אני אוהב אתכם, אשקלון. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך רבן תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.